חושב שזו הזדמנות שאני צריך להודות למקס ונעמי שאני יכול שוב לפגוש את האנשים מרומי הפנסיה שלי. אני חושב שנעמי ומקס בולטים כבר עשרות שנים בתוך הפיתוח, החשיבה, המחקר שמוביל את השיקום עם הדיאלוג המתמיד בין השדה לבין המערכת המחקרית והאקדמית. הספר הזה, אני מאוד התרגשתי לראות אותו, מכל מיני סיבות. קודם כל, הכותבים, יש בו כ-40 כותבים, שזה מספר שמאוד שימח אותי, שאנשים שעוסקים בעומק וחלק במחקר, חלק בביטוי עצמי, חלק בסיפור על הניסיון שלהם וההשתתפות, מכל המקצועות, אפילו רופא אחד, רק רופא אחד, אבל באמת מכל המקצועות שעוסקים בשיקום, וזה אולי נותן מקום לחשוב שצריך להיות מקצוע של השיקום בבריאות הנפש, ואז לא נתלבט כל כך עם בעיות צו הרחבה וכאלה. הגיע הזמן שיהיה לנו מקצוע שמכבד את עצמו ולא רק אוסף מכל המקצועות האחרים. אבל באמת הגיוון שמתייחס לכל הצורות של הכתיבה מאוד מרגש. אחר כך היעד, שוב, זה באמת, יש לנו פה קהלים שונים, קודם כל המתמודדים, המשפחות, אנשי המקצוע וגם קובעי המדיניות, חשוב מאוד שיקראו וילמדו מה יש בספר הזה ויבינו לאן דברים יכולים להוליך, עד איפה הם הוליכו עד עכשיו וממילא לגזור לאן הם יכולים עוד ללכת. התוכן של הספר שוב מגוון בצורה ש קשה לתאר. רובו מופיע כמחקרים, חלק משמעותי כהתנסויות אישיות, ואני חושב שאחד הדברים שמבטאים אולי יותר מכל זה השיתוף של כולנו. יש פה, כבר נאמר, את אנשי המקצוע, את המתמודדים, את המשפחות, את הנלחמים למען המדיניות שתשתנה. זה לא רגיל לראות את כולם ביחד, וכשהם נמצאים בתוך הספר הם כבר לא יכולים להיפרד, כבר אי אפשר לעשות את ההבדלה, הם נמצאים שם, הם קבועים. אני חושב שאחד הדברים הכי מיוחדים בספרים זה שלא נמאס לך להסביר ולהסביר, אתה יכול לחזור 1,000 פעמים, 2,000, הספר לא מתעייף, אתה ביחד ואתה נשאר שם. כך שגם התוכן מעיד על המהות. אני חושב ש אולי נרכיב את המשקפיים פעם. שוב, מתוך באמת האוסף האדיר של המחקרים, אני חושב שוב שאחת המשאלות שהייתה לנו ועדיין יש לנו, אולי תוכל לקבל דחיפה מהספר הזה ומהרמה האקדמית שלו, שסוף סוף ייפתח חוג רשמי באחת האוניברסיטאות או בכולן של שיקום נכי נפש בקהילה. עדיין אנחנו בכל מיני מקומות ובכל מיני צורות וקצת קרוב, ושמעתי שעכשיו בקריית אונו עומד להיפתח חוג לשיקום בבריאות, שבוודאי יהיה לו חלק גם שלנו, אבל אני חושב שהספר הזה בוודאי מראה שיש מקום לפיתוח של הוראה ומחקר באופן מלא בתוך האקדמיה. מה שאני חושב שעוד צריך אולי זה דגש חדש או יותר מקיף מול הציבור בכל הנושא של הסטיגמה. אני הרבה פעמים אומר שאחד ההצדקות, לא הבלעדית, אבל אחת ההצדקות הראשיות לקיום שלנו זאת הסטיגמה. כשהיא תיעלם, חלקנו גם ייעלם, מכיוון שאז האנשים
יחיו ויתקבלו כמו כל אדם ויהיה הרבה פחות צורך בנו. עדיין לצערי יש בנו צורך מאוד גדול, הן בתוך הציבור, הן בתוך הפסיכיאטריה, ועם כל ההשפעה שלנו על המערכת כולה יש עוד הרבה מה לעשות. הדבר האחרון שאני רוצה לומר זה שבולטת פה מאוד האמונה ביכולת כמעט בלי גבול. אני זוכר שהרבה פעמים כשאנשים אמרו לי, וואי, אני מופתע, איך זה יכול להיות? לאן האדם הגיע? תמיד הייתי אומר לו, אתה בעצם מתכוון שלא האמנת, ויש לך בעיה באמונה באנשים. ושוב פעם, אני מופתע. לא, אל תהיה מופתע. ואני חושב שהספר הזה מוריד ברמה מאוד רצינית את ההפתעה שלנו לאן אנשים יכולים להגיע, ואני מקווה שיותר ויותר נבין שאין גבול, ובאמת מתוך העשייה, השיתוף המלא של כל האנשים בתוך המערכת הזאת, וההוכחה לאן אנשים יכולים להגיע, כולנו נאמין. תודה.